רציתי לציין שני סוגים, שני פונקציות מסוימות שהתנסיתי בהן יותר. אחד זה מתנסים, ואחד זה בתי ספר לחינוך מיוחד. ואני אספר לכם קצת על הפונקציות האלה. מתנס, מה שניסיתי למנוע, וככה למדתי גם מהחברה למתנסים, זה מעבר לבית חרושת לחוגים. אז יש באמת חוג לקרמיקה וחוג לציור וחוג למחול ומחשבים ולגיל הזהב ולג'ימבורי לילדים, אבל זה מעבר לזה, זה מקום מפגש וזה צריך להיות מקום מספיק אטרקטיבי כדי שזה ימשוך את הילד להיפרד מהמחשב, מהפייסבוק ויבוא להיפגש לחברים אמיתיים. בתי ספר לחינוך מיוחד הם גם בתי ספר, ובזמן שאני התחלתי לעבוד עליהם ועבדתי על כמה מהם, עוד לא היו הנחיות ברורות. ומה שאני הבנתי זה היה שהצעירים יותר עדיין יש סיכוי להעביר אותם חזרה לחינוך הרגיל, שזה המצב האופטימלי. והמבוגרים כבר צריכים ללמד אותם לחיות עם המגרש שלהם. ולכן שמים את הצעירים יותר יותר קדימה, עם התרפיות צמודים אליהם, ואת המבוגרים יותר, אחורה יותר, גם לפריד כדי לשמור על האופטימיות של ההורים, של הצעירים. ויחד עם המבוגרים יש סדנאות לשרפרפות, או איזה טירונת קלה כדי ללמד אותם איך לחיות, וסדנאות מסוג כזה. אז אני אתחיל להראות לכם דוגמאות. זה מתנס. שבזכות מצנע קם וקם יפה בירוחם. החלק הימני זה בנייה חדשה, החלק השמאלי זה שיפוץ של בניין שכבר קיים. פה אתם רואים כמה תמונות של החלק החדש. גם תמונות פנימיות. ולתת את האווירה של ילדים, צבעוניות. או מועדון נוער, גם בירוחם, שהפרוגרמה היא כל כך פשוטה, שחיפשתי דרך להשאיר אותה. זה בסך הכל, הפרוגרמה זה חמישה חדרי פעילות ואולם. אז לקחתי את החמישה חדרי פעילות ועשיתי בייגלה פתוח, ובתוך הבייגלה נוצר לי איזה סלון פתוח, כשזה בחוץ, זה חינם, אז זה אמפי שאיפה לילדים יושבים, ובתוך החלק הגבוה יש את האולם, מחובר לאזור של השירותים מהצד השני. וזה יצא ככה, רואים שזה מדבר מדבר. זה גם כן סוג מסוים של מתנס למרכז לאומנויות ולגיל, למייסדים של העיר הוד השרון. מה שנראה ורוד זה היה צריך להיות בריק, אבל בכל מקרה אתם רואים עוד פונקציה קהילתית. זה המתנס שאני הכי אוהבת, זה המתנס של בית אליעזר בחדרה. המיקום שלו מאוד טוב כי הוא מרוחק מהפינה באמצע השכונה של בית אליעזר בחדרה, ואפשר לראות אותו מרחוק ואפשר ליהנות מהפיסוליות שלו. אותה השתמשתי בצורות מאוד ברורות, מאוד חזקות, גם יש את ה... אלמנטים של הקירות החודרים דרך הבניין, או שימוש במתכת לעומת משהו אטום יותר. ובמודל אתם יכולים לראות יותר מגבוה שיש גם איזה קיר שמסמן איזה קו מהכיוון ההפוך. זה ההמשך של הקו של הרמב"ם הקדמי מאחורה. הגענו לבתי ספר לחינוך מיוחד, זה הבית ספר שעשיתי בראשון לציון, זה בית ספר שקמים, שעשיתי אותו פביליונים, כדי שהנטו, שהחצרות שייווצרו יהיו קטנים, כדי לשמור על איזשהו שקט, שלא יהיה חצר רועשת למרוץ.
אבל בגלל שהם פביליונים, בכל זאת חיברתי אותם, או הייתה כוונה לחבר אותם עם קירות כדי שיהיה קומפוזיציה אחת. בית ספר לוטם, מבית ספר מגיעים לבית ספר אחרת, אחר, גם כן זה פביליונים קטנים, כשהחלק הציבורי של כל פביליון הוא יותר גבוה. דרך אגב, בתי ספר לחינוך מיוחד עושים אותם של קומה אחת, מסיבות שלא, שילדים לא ילכו ליבוד מהעין של המורים, ובגלל זה אתם רואים שזה מתפרס על השטח, ושטח מאוד קשה, שטח בצורה של משולש. אבל כל דבר שהוא קשה, נכון שהוא גם אתגר, אז ככה התמודדנו עם זה. גן ילדים לחינוך מיוחד, בבית חולים גאה, זה ישן יותר. וזה מין משחק של קוביות, וזה גם צורות דו-מימדיות של ריבועים מסובבים ב-45 מעלות. הכל מאותו חומר, כולל הרצפה בפנים. פינות חשופות לעין של המורה. הגענו למגורים, בשעה מסוים הבנתי שזה די חינוך שלפני ציבור זה יהיה כל החיים שלי, כי בכל זאת מכל 1,000 מגורים עושים בית ספר אחד, צריך ללכת לכיוון של מגורים ולהתמודד עם העולם של היזמים, וזה לא פשוט. ובגלל שאתם סטודנטים אני אגלה לכם את הסוד, העיר מודיעין זה היה הפעם הראשונה ופשוט התפלחתי לתוך הישיבה של היזמים. הייתי אישה יחידה בתוך כל הישיבה, כי כמה נשים קבלניות אתם מכירים. כשהגיעה הרשימה של השמות אליי, העתקתי כמה שיותר שמות מתחת לשולחן ועברתי את הרשימה הלאה והתחלתי עם טלפונים. בסירוב טוטלי בהתחלה עד שהגעתי לאחד, בוני התיכון שגם היה חדש במודיעין והסכים לעבוד איתי. אז אני אספר לכם, כי בכל זאת העולם בחוץ רצוף תסכולים, אבל התמדה זה הסוד של להמשיך הלאה וליהנות מזה בכל זאת. והנה השכונה הראשונה. זה לפי התוכנית המקורית האורבנית של סבדי, הבתים צריכים ללוות את הכביש ולהדגיש את הפינות עם עיגולים, אז ככה עשיתי, אבל העליתי את העיגול בפינות, כמו שאתם רואים פה, כדי בכל זאת יראו עיגול שלם למעלה, בגלל שאני אוהבת צורות נקיות ולא קשתות. או שמחווה לבאוהאוס, יש פה אלמנט שאולי זה יראה לכם קצת תל אביבי, עם איזה אלמנט שעולה וחלונות ארוכים עם הצללה וצורה של דופן חופשי, שפעם בתקופה שהייתי בלופנפלד היו אומרים שזה אסור, אז היום זה דווקא רצוי, כדי לתת את הכלילות לבניין. וכמובן שהחתיכת טיח האפורה לעומת האבן נותן עוד קונטרסט אחד. ועשיתי שתיים כאלה לאותו קבלן. מתחם מגורים בחולון. המגור פה נוצר מזה שהבתים הם פשוטים, הם לא יקרים, 120 מטר מרובע כל אחד, מרובע. אבל מה שנותן לזה את הצ'ארם זה הקשת שהולך מבית לבית. כשהוא קדימה זה המרפסת וכשהוא מאחורה זה הקרקוף של החנייה. מצולם ממטוס. וזאת שכונה שעכשיו אני בונה בביתר עילית, וזה מעניין להגיע לביתר עילית בגלל שזה גם, תראו שאני עושה גם תוכנית בינוי שמה. המעניין זה בעצם הסוג האוכלוסייה, זה לעבוד בשביל חרדים עם תוכנית פנים מאוד ספציפי של הפרדה בין סלון וכל יתר הבית, כדי שהילדים יוכלו להיות במקום אחר והסלון שקט בשביל האבא שמקבל, יש גם הבריך שקנה בית שמה.
ובתוכנית השנייה אני אספר לכם משהו נוסף. ועכשיו זה בבנייה. וכמובן אני השתמשתי בחומר ומשימים אותי שהבאתי תל אביב לבית הרילית. ואז קרה לי משהו מעניין בגללו בני סיפר על זה שדיברתי בכל מיני מקומות בעולם. הכריח אותי, אני מורידה כל החיות על זה, אבל אני תכננתי את הבניין הזה. והבניין הזה זה בניין לויצו, זה מרכז לנשים, ויש בו חוגים לנשים, נשים מבוגרות, וזה מקום איפה שרושמים ילדים למעונות, ויש ייעוץ של עורכי דין לנשים, וזה התפרסם. וקיבלתי טלפון מעמותת אדריכלים, את יכולה לדבר על העבודות שלך, וזו הפעם הראשונה שאני מדברת בציבור, ונותנים לי אור ירוק להציג את העבודות שלי, בתנאי שתדברי על איך זה להיות אישה באדריכלות. לא היה לי מושג מה להגיד, אז אמרו לי כי איזה שאלה את נותנת להרצאה, אז בגלל שלא ידעתי את התשובה, קראתי להרצאה עם סימן שלה, האם יש אדריכלות נשית. זה היה חוויה בלתי רגילה, כי התחלתי לצלצל לכל האדריכליות הכי מפורסמות שיש, אפילו לא שמעו עליי, והאלה שעובדות עם הבעלים, האלה שעובדות לבד. ותכף אני אספר לכם לאיזה מסקנות הגעתי, וקודם אני אספר לכם על הבניין הזה ולמה הטילו עליי את המשימה. בבניין הזה אני גם נהייתי מטאפורית, גם רציתי להגיע למשהו סימבולי. אז חוץ מזה שעשיתי ניגודים אסתטיים, גם הגעתי לניגודים שהם מטאפוריים. אמרתי, מה זה אישה? אני עושה בניין לאישה. מה זה בעצם אישה? וחיפשתי בספרי קודש, ומצאתי דברים מעניינים, אבל שום דבר לא עזר לי בבניין. אז אמרתי, בעצם אני אקח את זה מהלב שלי, ממה שאני מרגישה. יש את הספקטרום של נשים, יש את האישה, ובלי לבקר אף סוג של אישה, יש את האישה יותר ביתית, ויש את האישה הקרייריסטית. מה מייצג את האישה יותר קרייריסטית? היא צריכה לפרוס את דרכה. בדור שלי לפרוס מאוד את דרכה. אני מקווה שהחיים אצלכם יהיו יותר קלים. אולי בזכות זה שדיברתי כל כך הרבה על הנושא. ואז הצעתי את האישה הקרייריסטית על ידי הקירות האפורים הגבוהים האלה, בגלל שהקירות האלה פורצים את דרכם, ולעומתם הקירות הנמוכים והחמים יותר, המחבקים יותר, מייצגים את האישה הביתית. ואין שום ביקורת, אלא כל אחד מוצאת את מקומה בין שתי הקצוות האלה. עשיתי עוד משהו, וביטאתי, אם יש לי איזו תמונה פנימית, הנה. הפרט הזה, בגלל תקציב זה לא יצא בדיוק מה שקיוויתי, אבל הפרט הזה היה צריך להיות רצפת זכוכית, כמו שמי שהיה במשכן האומנויות, הרצפה הייתה צריכה להיות שקופה, שמגיעה לקיר הזה, והקיר הזה היה צריך לייצג את התפקיד שלנו כנשים בהמשך הדורות. אנחנו מולידות, אנחנו מגדלות את הילדים, ורציתי להראות בתוך הבניין שיש איזשהו קיר שממשיך מלמטה עד למעלה ומייצג את הפונקציה הזאת שבעצם אנחנו ממלאות. ואז זה התפרסם עוד לפני זה, וזה התפרסם.